שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. ישוע מנצרת דיבר דברים קשים לפעמים כדי להבין אותם. ויש לנו דוגמה טובה על העניין הזה. אני מזמין אתכם שאתם תפתחו את הספרים שלכם למקום שלנו. לומדים מספר יוחנן ופרק ו', ועכשיו אנחנו מוכנים לפסוק נון ב'. שוב, ספר יוחנן, פרק ו' ופסוק נון ב'. כאן ישוע שרוצה ללמד אותנו שמישהו הוא שרוצה חיים לנצח, הוא צריך להאמין בו. למדנו את זה. אבל עכשיו שרוצה להדגיש את הנקודה הזאת באופן מיוחד. ואנחנו צריכים להבין משהו. בשפה הזאת, ואני מתכוון ליוונית, כאן ישוע, לפי הספר הזה, הוא לא דיבר בעברית, אבל ביוונית. ומעניין, כאן יש לנו שתי מילים שונות לגבי המושג לאכול. בדרך כלל, אנחנו רואים בברית החדשה המילה אסתיו. מה הפירוש? לאכול. אבל יש עוד מילה, ודווקא בקטע שלנו הערב, המילה אחרת מופיעה. ואני מדבר על המילה ביוונית פאגו. מה ההבדל? אסתיו זה כדי לאכול באופן רגיל. בדרך כלל אנחנו משתמשים במילה הזאת לאנשים. אבל יש עוד מילה, כמו שאני אמרתי לכם, המילה הזאת פאגו. בדרך כלל משתמשים במילה הזאת לגבי בעלי חיים. למה? אנחנו אוכלים לסיבות רבות. לפעמים אנחנו לא צריכים לאכול, אבל אנחנו פשוט רוצים. וגם אולי יש סיבה אחרת, אנחנו עם אנשים אחרים. לאכול זה גם עניין של להיות ביחד, עניין של חברות. אבל לגבי בעלי חיים, המצב שונה לגמרי. בעלי חיים הם אוכלים בגלל הסורך, אם לא, שהם ימותו. זאת היא הכוונה כאן. ישוע בחר במילה פאגו כדי ללמד אותנו על מה שהוא מדבר, אוכל ושתייה. כל זה חובה כדי לחיות, כדי להמשיך, וגם לפי ההקשר, לפי הרצון להיכנס למלכות השם, מישהו חייב לאכול ולשתות בדיוק מה שהוא אומר כאן. בבקשה, תסתכלו במקום שלנו. שוב, ספר יוחנן, פרק ו' ופסוק נון ב'. ושוב, מה שהוא דיבר מאוד קשה, עד כדי כך אנחנו קוראים בפסוק שלנו, פסוק נון ב'. התווכחו השומעים זה עם זה ואמרו, איך יכול זה לתת לנו את בשרו לאכול? הם אמרו, בן אדם לא נותן את בשרו כדי לאכול, אם כן מישהו ימות. אבל זאת בדיוק הכוונה שלו. מדוע? הוא רוצה לגלות לאנשים הללו, בפסח הוא ימות. הוא יעלה לעיר הקודש ירושלים, דווקא בפסח י"ד ניסן, שהוא ימסור את נפשו עבורנו. ומישהו שלא מקבל את הקורבן שלו, ודרך אגב, אם שישוע שהוא
ימסור את נפשו דווקא בפסח י' ניסן. אנחנו צריכים להבין משהו. קורבן הפסח, אנחנו צריכים לעשות שני דברים. קודם כל, לאכול. דבר שני, אנחנו חייבים להשתמש בדמו באופן מיוחד. לשים את דמו של הקורבן, קורבן הפסח, על המזוזות ועל המשקוף. מישהו שלא משתמש בדמו של הקורבן באופן הנכון, לפי המסגרת שהשם נתן לנו, אין דבר טוב מזה. אנחנו חייבים לשמוע וגם להגיב עם אמונה, זאת אומרת, לפי ההוראות הללו. זאת כמובן כוונתו של משיח פה בקטע שלנו. שוב, פסוק נ"ב. התווכחו השומעים זה עם זה ואמרו, איך יכול זה, אנחנו מדברים על ישוע, לתת לנו את בשרו לאכול. ישוע כמובן שהוא שמע את המילים הללו, ועכשיו שהוא רוצה לתת תשובה, להגיב לשאלה הזאת. פסוק נון ג' אמר להם ישוע, אמן, אמן, אני אומר לכם, אם לא תאכלו את בשר בן האדם, ולא תשתו את דמו, אין לכם חיים בקרבכם. וכמובן, כדי לחיות בעולם הזה באופן טבעי, אנשים צריכים לאכול וגם לשתות. אבל עכשיו, אנחנו מדברים על עניין קצת אחר. כמובן, אנחנו יודעים, אמרתי את זה לפני כמה דקות, ישוע, שהוא ימסור את נפשו, לתת חיים, החיים שלו וגם דמו, מתי? דווקא בפסח. לכן פסח קשור לגאולה, לבדות את עמו. לכן ישוע רוצה ללמד אותנו, מישהו שלא מקבל את קורבנו, זאת אומרת מישהו שלא מקבל את מה שהוא יעשה בפסח, שהוא מסר את נפשו עבורנו, מישהו שלא מקבל את הקורבן הזה, וכמובן איך לקבל? באמונה שלמה. המילה מאוד מאוד חשובה בספר יוחנן, המילה להאמין. מישהו צריך להאמין בו, שהוא המשיח, שהוא הגואל, וגם שהוא יעשה כל העבודה שלו, למה שהקדש ברוך הוא שלח אותו לעולם הזה, הוא יעשה את העבודה שלו דווקא בפסח. וכמובן, מישהו חייב לקבל את הקורבן שלו באמונה שלמה. וזאת היא הכוונה שלו פה בקטע שלנו. שוב, פסוק נון ג' אמר להם ישוע, אמן, אמן, אני אומר לכם, אם לא תאכלו את בשר בן האדם, מי בן האדם? הוא. למה דווקא הביטוי הזה? בן, אנחנו יודעים, עבד. ויש לו תפקיד כדי להשלים את עבודתו של אביו, וגם, כמובן, להביא כבוד לאביו, ישוע. על ידי העבודה שלו, הוא עושה הכל בגלל אבינו שבשמיים. הוא שלח אותו לעולם הזה כדי לתת לנו את חיים. החיים שלו ועל ידי חייו אפשר לקבל חיים לנצח. זאת היא הכוונה בסוף הפסוק שלנו, איפה שכתוב כאן. אמן, אמן, אני אומר לכם, אם לא תאכלו את בשר בן האדם ולא תשתו את דמו, הוא אומר, אין לכם חיים בקרבכם. רק על ידי משיח, רק על ידי העבודה שלו,
שהוא סיפק לנו את בשרו, זאת אומרת חיים שלו וגם דמו. למה זה כל כך חשוב? הוא סיפק לנו את דמו, מתי? בפסח. מדוע? אנחנו לומדים מרב שאול, שהוא קורבן הפסח שלנו. ואנחנו חייבים לקבל את דמו ולהשתמש בדמו בצורה נכונה, בדיוק כמו שאנשים עשו במצרים בפסח הראשון. אין הבדל. ולומדים בפסוק הבא, פסוק נון דלת, האוכל את בשרי ושותה את דמי, יש לו חיי עולם. וכאן הביטוי הזה, חיי עולם, כמובן הביטוי הזה מתייחס למחות השם, רק על ידי הקורבן שלו ואמונה בו אפשר לקבל חיי עולם, זאת אומרת לחיות לעולם ועד במחות שלו, בדיוק כמו על ידי קורבן הפסח שעם ישראל עשה במצרים. אפשר לצאת ממצרים עם הכוונה להיכנס לארץ מובטחת, ארץ ישראל. אותו דבר עבורנו, רק על ידי קורבן הפסח של מי? של משיח צדקנו, ישוע מנצרת. אפשר לצאת מעולם הזה על ידי הפדות, על ידי ההסלחה מכל החטאים שלנו, עם הזכות כדי להיכנס למלכות השם, איפה אפשר להיות לעולם ועד. לכן הוא אומר פה בפסוק שלנו, פסוק נ"ד, האוכל את בשרי ושותה את דמי, יש לו חיי עולם. ולא רק זה, יש עוד פרט מאוד מאוד חשוב שהוא אמר כאן. כתוב פה, ואני, מי אני? משיח צדקנו, ישוע מנצרת, שהוא אומר, וכל זה הבטחה, הוא אומר, ואני אקים אותו ביום האחרון, ביום האחרון, יום משפט. רק על ידי עבודתו של משיח, הפדות שלו, הקורבן שלו, אפשר לקבל את הברכה הזאת. כתוב כאן שהוא יקים את האנשים עם אמונה בו ביום האחרון. אנחנו נעבור את המשפט באופן מצליח כדי להיכנס למלכות השם. וכמובן כאן יש רמז בולט על ידי תחיית המתים. וכמובן יש קשר מאוד מאוד הדוק בין תחיית המתים למלכות השם. רואים את זה בספרות חז"ל וגם בתנ"ך, וכמובן פה בברית החדשה. תסתכלו עכשיו לפסוק הבא, פסוק נון ה'. כתוב כאן, כי בשרי הוא מאכל אמיתי. למה? מאכל אמיתי? אוכל אמיתי נותן חיים. אותו דבר פה, כה הפסוק, פסוק נון ה'. כי בשרי הוא מאכל אמיתי, ודמי הוא משקה אמיתי. על ידי דמו של משיח אפשר לקבל את הגאולה סופית, וגם עם הברכות כדי לחיות לעולם ועד במלכות השם. כל זה קשור לגאולה שרק ישוע הוא יכול לספק לנו. אין מקור אחר, רק על ידיו של משיח אפשר לקבל את הדברים הללו. גם כתוב בפסוק הבא, פסוק נ"ו, האוכל את בשרי ושותה את דמי, שוכן בי ואני בו. לפי הפרשנים, הוא מדבר כאן על ברית. כתוב שאנחנו נשכון בו, והוא בנו. איך להבין את זה? יש לנו ברית איתו. הברית
אנחנו מדברים על יחסים טובים לנצח. לכן הפסוק הזה מאוד מאוד משמעותי. שוב, האוכל את בשרי, מישהו שמקבל באמונה שלמה, ובנוסף לכך, ושותה את דמי. מה התוצאה מכך? כתוב כאן, שוכן בי ואני בו. יש לנו ברית. איזו ברית? הברית החדשה. איפה שאנחנו מקבלים שני דברים. קודם כל, סליחה. ובנוסף לכך, כתוב בסוף הקטע הזה מספר ירמיהו, נבואתו של ירמיהו ופרק למד א', כתוב בסוף הקטע הזה שמתייחס לברית החדשה, שהוא לא אזכור את החטאים שלנו. לכן על ידי הברית החדשה יש לנו סליחה, וגם השם לא יזכור את כל הפשעים שלנו, החטאים שלנו, העוונות שלנו. אדרבה, כאשר שהשם שהוא יסתכל בנו, מה שהוא יראה? צדקתו של בנו. והוא עשה באופן מושלם את עבודתו של אביו. והוא מושלם, לכן הוא רואה שוב את צדקתו של משיח צדקנו. עלינו, אנחנו מקבלים את הזכות שלו. הוא לקח כל החטאים שלנו, ואנחנו מקבלים את צדקתו של משיח. והוא ציית לרצונו של השם באופן שלם. עכשיו, פסוק נון זין. כמו שהאב החי שלח אותי ואני חי בגלל האב, גם האוכל אותי, אף הוא יחיה בגללי. לכן, בדיוק כמו שיש יחסים טובים בין משיח לאביו, אלוהים, יש לנו אותו דבר. על ידי הברית הזאת, על ידי הלחם שלו, גם האוכל שלו וגם הדם שלו, יש לנו חיים לנצח. עם כל הדברים טובים שבאים ממה שהוא עשה. לכן כתוב פה בפסוק שלנו נון זין, כמו שהאב החי שלח אותי ואני חי בגלל האב, גם האוכל אותי, אף הוא יחי בגללי. יש לנו חיים לנצח. כל זה מאוד מאוד חשוב, ואם אנחנו מדברים על חיי עולם, כמובן, כל זה קשור למחות השם. פסוק נון ח'. זהו הלחם אשר ירד מן השמיים. לכן לא המן שאבותינו אכלו במדבר, ומה קרה להם? הם מתו. אבל עבודתו של משיח, מה שהוא ייתן לנו, כמו שאנחנו למדנו, מאכל אמיתי וגם שתייה אמיתית. לכן כל זה יצפק לנו את חיים לנצח. איפה? במחות השם. בגלל זה אנחנו קוראים בפסוק שלנו, פסוק נ"ח, זהו הלחם אשר ירד מן השמיים, לא כמו שאכלו האבות ומתו, זה בדיוק מה שקרה להם במדבר. האוכל את הלחם הזה, מה התוצאה מכך? כתוב כאן, האוכל את הלחם הזה יחיה לעולם. ושוב, לעולם, אנחנו צריכים להבין את הביטוי הזה, לעולם, למלכות השם. חיים לנצח נמצאים דווקא במקום הזה, במלכות השם. ובדיוק כמו שמישהו שלא שמר את הפסח במצרים, אי אפשר לצאת ממצרים. ורק אלה עם אמונה, כמו כלב ויהושע,
וגם הילדים שגם כן יצאו ממצרים, רק אלה הדור הבא שהם נכנסו לארץ מובטחת. אותו דבר כאן. הנה הדגם על ידי אמונה בעבודתו של משיח, ושוב הוא עשה את העבודה שלו. מתי? דווקא בפסח, י' ניסן, כדי ללמד אותנו שהוא באמת קורבן הפסח שלנו. עם הרצון שאנחנו נכנס לברית לנצח עם השם על ידי דמו של משיח, וגם כן אנחנו נחיה לעולם ועד איתו, ולא רק איתו, אבל עם כל ההבטחות שלו וכל הברכות שלו. לכן מאוד מאוד משמעותי מה שכתוב בסוף הפסוק, האוכל את הלחם הזה יחיה לעולם. פסוק נון תת. את הדברים האלה אמר בבית הכנסת כאשר לימד בכפר נחום. ושוב אנחנו צריכים להבין משהו. המקום הזה בכפר נחום, אנחנו לומדים על המקום הזה מנבואתו של ישיהו בסוף פרק ח' וגם כן בהתחלתו של פרק ט'. לומדים הקטע הזה מתייחס למשיח צדקנו והאור שהוא ייתן לנו, אור כוונתי האמת. ורק על ידי האור הזה, האמת הזאת, אפשר להבין את דברו של ישוע מנצרת, ולא רק להבין אבל גם כן להאמין בו עם אמונה שלמה, עם הזכות בסופו של דבר כדי לקבל סליחה, וגם הזכות כדי להיות איתו עם הברכות שלו, עם ההבטחות שלו, איפה? במלכות השם. מעניין מה שכתוב בפסוק הבא, פסוק סמך. רבים מתלמידיו ששמעו זאת אמרו, קשה הדבר הזה, מי יכול לשמוע אותו? לכן בגלל שהם לא הבינו את כוונתו של משיח, שהוא ימסור את נפשו, החיים שלו וגם כן דמו, כדי שיש לנו ברכות רבות לנצח על ידיו. איך להבין את זה? בדיוק כמו שעם ישראל אכל את שה הפסח וגם השתמשו בדמו של קורבן הפסח, אותו דבר. אבינו שבשמיים, משמע האלוהים, שלח את בנו משיח צדקנו לעולם הזה עם דבר אחד כדי לעשות, למסור את נפשו, לספק לנו חיי עולם. והוא עשה את זה על ידי הפדות, זאת אומרת, על ידי קורבן הפסח. פסח כמובן מתייחס לגאולה, ורק על ידי עבודתו של משיח, רק על ידי חייו, רק על ידי דמו, אפשר לקבל את הפדות עם התוצאה כדי לקבל סליחה באופן שלם, וגם הזכות כדי להיכנס אחרי מוות, כמו שאנחנו קראנו ביום האחרון, שמשיח שהוא אמר שהוא יקים את אלה עם אמונה בו. למה? כדי שיהיו לנו תחיית המתים, עם הזכות כדי לחיות לעולם ועד, איפה? במלכות השם. אבל מאוד עצוב, אנשים הללו, הם לא הבינו את זה. כתוב כאן בפסוק סמך, רבים מתלמידיו ששמעו זאת אמרו, קשה הדבר הזה, מי יכול לשמוע אותו? גם אנחנו למד הרבה מהתלמידים כמובן, לא השניים עשר, אבל עוד אלה
שכביכול היו תלמידים, הם עזבו מישוע בגלל מה שהוא אמר. והוא דיבר דווקא לתלמידים שלו בפסוק הבא, פסוק האחרון שלנו, פסוק סמך א'. כתוב כאן, ישוע ידע בליבו שתלמידיו רותנים על זאת, ולפיכך אמר להם, האם זה מכשיל אתכם? זאת אומרת, מה שאני אומר לכם, זה מכשול? אי אפשר להבין את זה? אי אפשר לקבל? וכמובן, ישוע, מה שהוא אמר בקטע שלנו, כל זה מצביע על מה שהוא עומד לעשות. ושוב, מתי? מאוד מאוד משמעותי, שהוא עשה את זה דווקא בפסח. והוא מת על הצלב, הוא נתן את חייו, וכמובן, על הצלב גם שהייתה שפיכת דם, ועל ידי דמו של משיח, דמו שעשה, עשה הפסח, יש מה? פדות. זאת אומרת, יש היכולת כדי לקבל את הגאולה. כאן הגאולה אישית. במצרים, עם ישראל יצאה. אבל כאן זה באופן אישי. זאת אומרת, כל אחד ואחד מאיתנו, אנחנו צריכים לקבל את זה באופן אישי. איך לקבל? באמונה שלמה. רק על ידי אמונה, ואנחנו לומדים את הפרט הזה, ממי? כמובן, מאברהם אבינו, שהוא האמין בהשם, וכתוב, ויחשביה לו צדקה. לכן, רק על ידי אמונה, אפשר לקבל את המעמד החדש, להיות צדיק. לא על ידי מעשים שלנו, אבל על ידי המעשה שלו, שהוא נתן לנו את דמו וגם חייו, ורק על ידי הקורבן הזה, שהתרחש מתי? בפסח, אפשר לקבל את הפדות והגאולה אישית, זאת אומרת סליחה, מכל החטאים שלנו עם הזכות, כדי לצאת מעולם הזה. בכמו שעם ישראל יצא ממצרים, אפשר לצאת מעולם הזה עם התקווה כדי להיכנס למלכות השם. וזה בדיוק איפה שאנחנו רוצים להיות. עם אלוהים, עם הברכות שלו, עם ההבטחות שלו לנצח. אבל שוב ושוב אנחנו צריכים להבין, כל זה מגיע לנו לא על ידי מעשים שלנו, אבל כמו שאנחנו למדנו מאברהם אבינו, רק על ידי אמונה. אנחנו צריכים להאמין באמונה שלמה. נגמר הזמן שלי עד ההרצאה הבאה. תודה רבה לכם. שלום שלום.